טוב, שובבים תת, ראשי תיבות, שמות, וערה, בו, בשלח, יתרו, משפטים, תרומה, תצווה. וגם על שם הפסוק, שובו בנים שובבים, שעושים תשובה. זה לא כתוב בתורה, לא במשנה, לא בגמרא, אלא אריזל מזכיר את זה, מובא בפתחי ובר היטב בשולחן ערוך תף רש פה, שנהגו לצום 40 יום. זה 8 שבועות, כפול שבת אני מוריד, 6 ימים, 48, צריך להוריד ראש חודש וט"ו בשבט, אז זה יוצא 46, וזה בערך נגמר באמצע השבוע של תצווה. תשובה, צום ותשובה. אריזל, אף על פי שזה גם מוזכר במתי משה, שמביא פסקים של אשכנזים, בשם ראשונים, אשכנזים ראשונים, סוף תקופת הראשונים. יש שנהגו לא לצום 40 יום, אלא רק פעם בשבוע, יום חמישי. ולקרוא ויכל, ולומר ענינו ב-18. חב"ד לא נהגו, אלא במקום זה מציעים תנית דיבור. יש תנית דיבור שלא מדברים בכלל, יש תנית דיבור שלא מדברים, לשון הרע, ובין אסור לדבר, לא מדברים. וגם תנית רבד. מה זה תנית רבי אברהם בן דוד, הרב? זה לא זו אחר ומוזכר, אני למדתי את זה בספר יסוד התשובה של רבינו יונה. יש מאכלים, ויש מאכל אחד אהוב, הוא מוותר עליו. שזה יותר קשה מתענית. תענית הוא לא אוכל בכלל, ופה זה נמצא פה, והוא מתגבר, מוותר על מאכל אחד אהוב. או אוכל ו... מפסיק, לא אוכל יותר מהמאכל הזה. זה נקרא תענית הרבד, כדי להתגבר על היצר. אז חב"ד, תענית דיבור, ותענית רבד. גם המשנה ברורה, תף קוף עין א', סימן קטן ב', ששם הוא מדבר על צומות שאדם יקבל, על עצמו צומות. הוא אומר יותר טוב תענית דיבור מאשר צומות. למה יותר טוב? כי הצומות מחלישים את האדם וממעטים את עבודת השם שלו. אם הוא לומד תורה הוא לומד פחות טוב, אם הוא מלמד הוא מלמד פחות טוב, אם הוא עובד הוא עובד פחות טוב, צריך לעבוד כמו יעקב אבינו בכל כוחי. לכן ובמיוחד, פעם אנשים היו גיבורים. עכשיו ילדה חודשה לעולם. אם אדם צם יום אחד, שחייבים, עשר לטבת, לא יודע. אחרי חצי יום הוא כבר מסתובב כמו רוח רפאים. מרוב חודשה. לכן צומות שלא חייבים, כמו הצומות האלה, וצומות שני וחמישי ושני, ועוד
עדיף לא לצום, אלא במקום זה תנית דיבור וצום הרבל. רבי נחם מנה מקוצק, שהיה תקיף, אומר, זה מובא בשם משמואל, של אדמור מסוחת שלו, בפרשת ויחי. ויחי, כי זה לפני משמואל. וזה לא שונה. וממוצא הדברים, הנה ימי השובבים תת, הם זמן התיקון וחטא הידוע. חטא הידוע זה הוצאת זרע לבטלה. ויש שמתענים ועושים סיגופים. סיגופים אחרים. מוטב שיאמר כל אחד לנפשו. מוטב להשתבד בביתה של תורה ולצמצם את כל מעשיו ותלוחותיו שהוא בדרך התורה, ולא להשתבד בתעניתים וסיגופים. כלומר עדיף, במקום לצמצם את האוכל, ואין עבירה לאכול, לצמצם את המעשים שלו, שהם לא טובים, לבטל אותם, לצמצם אותם, להוריד אותם. כמו שהגיד כבוד קודשו, זקני, האדמו"ר הגדול, זסרה, מקוץ, רבי נחמן מקוץ, שההילוך בדרך התורה הוא הגדול שבסיגופים לגוף. עד כאן דבריו. התורה זה לא תמיד קל, יש יצרים, צריך להתגבר עליהם, אז יש סיגופים. ומובן שהאיש השם שכמו להשתבד לתורה, הן ביגיעת הלימוד, הן בצמצום תהלוכת מעשיו על פי דרכי התורה. כלומר, הוא מצמצם, הוא מבטל מעשים שלנו על פי תורה, מועיל יותר מכל סיגופי הגוף. הרמב״ם אומר דבר דומה בשמונה פרקים פרק ד', שהוא שולל את הסגפנות אם כי במורה נבוכים הוא גם שולל את ה... להיות זולל וסובה, זה לא סותר, לא זולל וסובה ולא סגפן, לדרך האמצע, לכל מה שצריך. אף על פי שמן הדין מותר לאכול הרבה אוכל טעים. מן הדין מותר. אבל הוא אומר לא, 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 לא להגזים, דרך האמצע. גם בהלכות דעות פרק ג' אומר רמב״ם, מי שאוכל כל מה שטעים, כלב וחמור. מי שאוכל מה שבריא, טעים או לא טעים, בריא, זה כבר לא רע. אבל אני עדיין לא יכול לומר שזה טוב, כי זה לא עבודת השם, זה עבודת גופו. מי שאוכל, אוכל בריא, שיהיה לו כוח לעבוד את השם, זה עבודת השם. אבל יש אנשים שיעשו לעצמם סיגופים, נגיד ללמוד ענווה. כמו בישיבה של האדמור מנוברדוק, ללמוד עניבות, אומר הרמב״ם פרס. הקדוש ברוך הוא חשב על זה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה ענבים. אם הוא חשב שצריך בשביל זה סיגופים, היה אומר. אבל לא צריך. הכל תשיג על ידי התורה. אם אתה תכבד הורים וזקנים, ורבנים, אתה תצא מזה ענב כמו פיתה.
כי האנשים האלה הרבה פעמים קשה לעמוד נגדם. אדם עומד נגדם, מכבד, הוא נעשה מאוד נגד. אומר הרמב״ם, אין צורך להמציא דברים חדשים. כן? נכון, זה משהו אחר. אדם שרואה בעצמו שהוא נכשל בדבר מסוים, אז בתור הדרכת מעבר הוא תופס את הקיצוניות ההפוכה. רמב״ם, 8 פרקים, אבל זה הדרכת מעבר, זה זמני, זה תרופה. תרופה זה לא בריא. יש תופעות לוואי לתרופות. אז מה אתה מציע? שלא ייקח תרופות ויכולה? אני אקח תרופה, תופעות לוואי, אבל זה בכל זאת כדאי. אחר כך אני אתרפא מתופעות הלוואי, ברוך השם. לכן אומר הרמב״ם, בתופעות זמני, קיצוניות הפוכה. אבל באופן כללי, צריך ללכת בדרך האמצע, לא להיות זולל וסובה, ולא להיות סקפן שלא אוכל כלום. גם מי שצם 40 יום, הוא אוכל בלילה. הוא עלול אחרי יום של צום להיות זולל וסובה. כמו שקורה שהרבה אנשים מקבלים כאב בטן מוצאי יום הכיפורים. הוא אומר מורה נבוכים, יש אפילו אנשים מדברים על אוכל. או, זה טעים. איפה קנית את הביסקוויט הזה? אוי, גברת פוזננסקי, איך בישלת את הקפה הזה? אומר אנשים שמתפעלים מאוכל, הם דומים לבני אדם שיושבים בבית שימוש קבוצתי ומחליפים חוויות על מה שהם עושים שם. ויותר גרוע. כי ללכת לשירותים חייבים, אבל לאכול אפשר לחכות. למה התגלגלנו לזה? זה מה שאומר הרבי מקוצק. במקום להוסיף לך סיגופים ותעניות, תקיים מה שכתוב בתורה. גם זה כרוך הרבה פעמים בסיגופים. מתגבר על היצר. גם יש סיגופים נפשיים, כמו שיוצר לחבר את ההורים, וההורים יורדים לו לנשמה וחופרים לו בשכל. גם החכמים, עמוד דום, עמוד נוח. גם הזקנים, נודניקים. אז יש לו סיגופים. סיגופים גופניים. רבי יעקב אמדין, הוא כתב ספר שלם עבה, שנקרא מגילת ספר. זה סיפור אוטוביוגרפי. קודם הוא מדבר על אביו, החכם צבי, ועל הרב הזה, הוא מספר על עצמו. הוא אומר, היו לי הרבה ניסיונות קשים בחיים. מחלות קשות, שנתיים, לא יכולתי כלום לזה. אבל הניסיון הכי קשה שהיה לי, שביקרתי אצל הדוד שלי, הייתי בחור צעיר, הזמין אותי, מאוד כיבד אותי, אהב אותי, כי ידעתי תורה, ובת דודה שלי, היא מאוד רצתה אותי. היא הייתה נערה, יפה, נחמדה, אלמנה, צמאה לדבר כזה. וכמה פעמים בלילה ראיתי, היא באה לחדר שלי ומכסה אותי. הוא אומר, זה היה כמה פעמים. כזה ניסיון יוסף, יותר קשה. ואם הייתי, ולא היה אף אחד בבית. ילכו לשוק, לא יודע, ליריד. ואם הייתי מסכים, אף אחד לא יודע, גם אם לא הייתה מספרת לך. והתגברתי על יצרי.
וזה היה הדבר הכי קשה שלי בחיים, הדבר הזה. יותר קשה מכל הניסיונות, מכל היסורים ומהכל הכל. איזה אומץ יש לו לספר דברים כאלה על עצמו. אז לקיים את התורה, אומר רבי מנחם מליקוץ, זה מלא סיגופים. לא שהתורה, הקדוש ברוך הוא נותן אותה כדי שנסתגל. התורה, דרכי הדרכי נועם, וכל נתיבותי השלום, אבל לא נוכל להכחיש, לפעמים זה סיגופים. ולפעמים צריך לטבול תחת הקרע, אני לא יודע מה. וגם יש סומות שחייבים, אז זה סיגופים. לפעמים אדם הוא עייב, הוא לומד בישיבה, אז מישהו עייב, כל החיזון מאוחר. והוא מתגבר, הוא מתגבר, מחפש דרכים כדי לא להירדם בלימוד. זה סיגופים. אתה לא צריך להמציא סיגופים חדשים. כמובן מי שרוצה, הוא יכול. הרי אריזל אמר. הרי מתי משה אומר בשם המהריל, רבו של המהריל ששכחתי שמו. אז הם יודעים מה שהם אומרים. נכון. אבל יכול להיות שאז היו גיבורים. הרב חרל"פ היה לו רב אחד. רבי צבי, צבי יהושע מיכל ספיר. שהיה גיבור שאי אפשר לתאר. היה ישן במידה. היה צם כל הזמן. וזה לא עשה לו כלום. הרב חרל"פ רצה ללכת בדרכו. אמר לו הרב קוק, לא, לא, לא. אז הוא שחדל. אמרו בירושלים שהרב קוק הציל אותו ממוות, כפשוטה ממוות. ושיגרת לרב חרל"פ. לגבי הרצל"ב, ציור שם יחל שפירא, הוא אומר לו שם באיגרת, לא, זה לא בשבילנו. אנחנו מוקי הטיול, נגוי הבטלה, אין לנו כוח דברים כאלה. אלא צריך להסתגב בתורה. זה גם מתאים. אז יכול להיות שאז היו דורות גיבורים. יש אומרים, לא 40 ימי צום, 82 ימי צום. יכול להיות. שהיו יותר חזקים פיזית. ואנחנו פחות חזקים, כי אנחנו עושים באוטובוס, יש לנו עגלה עם גלגלים, החיים הפיזיים הם קלים. יש חימום ויש זה, ולא עובדים עבודה פיזית, לא עובדים בחקלאות, לא יודע. אז יכול להיות שאנחנו מתנוונים. רוב האנשים בארץ סובלים מהשמנת יתר. כי אוכלים הרבה, אוכלים זבל ולא עושים פעילות גופנית. בארצות הברית כל יום מוציאים כסף על טיפולים בהשמנה, זה מסוכן, כל יום 350 מיליון דולר. וכל יום על דיאטות שונות, וגם על כסף, גם אותו סכום בערך. כל יום 700 מיליון דולר. חבל. שאוכלו רגיל ויתנו לנו פה. לא צריך כל ה-700 מיליון, נסתפק ב-7 מיליון דולר. אז יכול להיות. ירדה חולשה לעולם. בגלל אורח חיים. הנחמד והטוב וכל יום. אבל מי שרוצה, ודאי יכול. אבל זאת העצה, כמו חב"ד, כמו המשנה ברורה תקע"א, כמו רבי מנחם מקוצק. יש הדרכה של החידה. לעשות את המצווה ולהוסיף את התוספת. ולא לעשות את התוספת ולא לקיים את המצווה. אחרי שאדם מקיים כל המצוות, אז הוא מוסיף תוספת. זה טוב מאוד. אבל מי שמוסיף תוספת, ואת המצוות הוא לא מקיים כמו שצריך. אז מה, הצחקת את אגד. מה, מה, מה?
מה זה צריך להיות הדבר הזה? קודם תעשה מה שאתה חייב. גמרת מה שאתה חייב, תוסיף. תפילת ישרים. זהירות לא לחטוא. זריזות לקיים מצוות. נקיות לא להיכשל במה שכולם נכשלים. הוא נקרא צדיק, הוא נקיות. אחר כך פרישות. אבל אחר כך, לא לפני כן. פרישות הכוונה. פורש מתענוגות כשרים. שלא חיוניים. חיוני אסור לפרוש. כן? נכון. זה דומה למה שאמרנו בהתחלה בשם הרמב״ם, הדרכת מעבר. לא בתור אידיאל, אלא הדרכת מעבר. אבל הוא צריך לבחון את עצמו, אם זה באמת עושה, או שזה שוחד ליצר הרע. כלומר אני חוטא, אז אני צריך לאכול את עצמי ייסורי מצפון. אבל אני נוהג פרישות כזאת, כזאת, אז יש לי הרגשה שאני צדיק הדור, ואני מזלזל בתיקון. מזה צריך להיזהר. אבל בשביל עקרונית, אפשר. נכון, בא ואומר. קיצוניות הפוכה. מי שרגיל להיות פחדן, יעמיץ יתר על המידה, יעמיץ יתר על המידה, פחדן, אוכל טונות, לא אוכל כלום, לא אוכל כלום, יאכל טונות. וכן הלאה. זה זמני. אז זה יכול להיות דבר כזה, אבל לברר היטב אם זה לא שוחד. לברר היטב אם אדם לא אוכל בעלי חיים כדי להרגיש טוב, אבל הוא אוכל בני אדם. כלומר, לא יודע מי, היטלר, אייכמן, רודולף הס, צמחוני. לא להזיק לבעלי חיים. אז זה לא דבר ישר. קודם אצור לעשות משהו אחר, אבל ככה הוא משקיט את המצפון שלו. לא חייב להיות, יכול להיות שזה באמת לשם שמיים וכו', אבל צריך לבדוק את עצמו היטב. כי אדם אין לו כוחות אינסופיים. יש לו מעט כוחות. הוא לא גיבור שבגיבורים, כמו בזמן התנ"ך. הוא יכול לתקן דבר אחד. תיקנת דבר אחד, תקן דבר שני. דבר שני. אם הוא לוחם בכל החזיתות, הוא מתפרק. וכל מין המלחמה, מלחמת היצר, היא קשה. הוא מזכיר שם ישמואל, זה לא הוא המציא את זה, כתוב בספרים. תיקון לחטא הידוע. החטא הידוע זה בכלל לא קל להתגבר עליו. זה יצר נורא חזק. והרבה נכשלים בזה. וצריך להקדיש מאמצים לא להיכשל בזה. זה לא פשוט. עדיף שיהיה זולל וסובב ולא ייכשל בזה. איך לא נרשנים בזה? נכתבו ספרים שונים. ספר יוסף. יוסף! כולו על זה. גם חוברת שכתבתי תחת את השם. תארת הברית. וכדי לנצח את החטא הזה, צריך לגייס הרבה מאוד כוחות. צריך לתכנן כמעט כל היום. מה אני עושה? מה אני עושה כשאני הולך פה? איך אני אשמר? איך? כמו חייל שנמצא בשמירה. אם הוא נרדם לרגע, האויב צופה עם משקפת. גמרנו, יורים עליו וכובשים את המחנה. זה לחלץ מן החטא הזה, זה סיגופים. מה, ובדורות הקדמונים, גם יהיה להם החטא הזה. זה לא חטא חדש.
אז אין לי כוחות אינסופיים, אז עדיף להקדיש כל הכוחות הנפשיים לדבר אחד שהוא חובה גמורה, ואחר כך עוד דבר, עוד דבר. זה הסברה של השם משמואל, שרבי מקוצק, של חב"ד, של משנה ברורה. אבל כמובן, מי אנחנו לשלול דברי ארי? אם כי ייתכן שארי דיבר על הדורות הקדמונים שהיו מאוד חזקים. שאול אמר, יוצאים לקרב, זה יום תשובה, אף אחד לא אוכל. מה, חייל הוא לא אוכל, הוא לא אוכל להילחם. שאוכל, שאוכל חמץ, שאוכל ביום הכיפורים. אבל אז כנראה היו גיבורים. אם כי יונתן טעם קצת מן הדבש, ואורו עיניו, וכל הוא. אבל כנראה היו יותר גיבורים מהיום. אז יכול להיות שגם אריזל יסכים. שבימינו לא לשבור את הגוף, לא לרסק אותו עם צומות. אולי כן, אולי לא, אנחנו לא יודעים. אז מי שרוצה לצום 40 יום, ודאי, מצווה גדולה. ומי שלא רוצה, אלא לעשות כל היצעות האחריות, גם טוב. למה זה דווקא בתקופה הזאת? כי עם ישראל יצא ממצרים, התחיל לעשות תשובה, וגם אנחנו עושים תשובה. יש אומרים שזה רק בשנה מעוברת, לא משנה, בפועל נהגו כל השנים. צומות בהב, שני וחמישי ושני, שנוהגים האשכנזים. על מה? זה אחרי פסח ואחרי סוכות. אומר התוספות, קידושין דף עין. כי הרב נותן שיעור, וכולם באים לשיעור, כי זה חג, גברים ונשים, והגברים מסתכלים על הנשים, או מדברים עם הנשים, אז צריך לעשות תשובה. אז אמר הרב נותן שיעור, הרב הוא לא עשה שום דבר, מה אתה רוצה מהרב? הוא נותן שיעור, הוא לא אמר שלא יסתכלו, שיעשה שני פרוסדורים, תלעזור, עזור. הייתי נותן שיעור במוסד הרב קוק. אז פה ישבו גברים, פה ישבו נשים. יציאה הייתה אחת. אז יש כמה שהתחתנו ככה. טוב, זה בסדר, נתחתנו. אז נכשלים. רש"י גם אומר, רש"י בתוספות. לא זוכר, אחד אומר מסתכלים, אחד אומר מדברים. הרמב״ם אומר בהלכות יום טוב, חייבים מבית הדין לשלוח שוטרים שמסתובבים בגנים ומונעים מהגברים אנשים לפטפט ולבלות יחד בגנים. אז כיוון שנכשלים בחגים, יום חול, יום רגיל הם נכשלים עייפים מדי, אז עשו צום שלושה ימים שלושה. אתה רואה, אתה רואה, תיקון. אבל יותר טוב לא להיכשל ולאכול. הבנו את העיקרון. הרב צעודה לא היה אוכל בכמעט. אבל היה לו כוחות גופנים אדירים. היה רוקד בשמחת תורה, לא יודע, 8 שעות רצוף עם ספר תורה. הוא לא התעייף. פעם תלמיד אמר, יש רבנים נותנים תפיחה על הגב, למה הרב לא נותן? נתן לו תפיחה על הגב, זרק אותו לקצה השני של החדר. היו לו הרבה כוחות גופנים. הרב קוק לא, היה חולה כל הזמן, חולה, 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 בית הבראה, חולה, פעם כמעט מת, כתב צוואה. היה מאוד מאוד חלש, כל הזמן חולה. הרב סיוד היה מאוד מאוד חזק גופנים. טוב, עד כאן סיכום, לעשות תשובה, הרבה לעשות תשובה. טוב.